כאן שוב בפאנל גלפז, פאנל המוזיקה, חסדית סיכום שנת הש"ס. לצידי יושב אדם מאוד מאוד יקר, רבנו נתן איבגי, מה שלומך? מר נתן איבגי. בסדר. צלם ידוע, צלם של כל מיני עיתונים, צלם של המוזיקה החסדית, צלם של עיתון בשמחה, וכמובן צלם של גלפז. קודם כל, איך פתאום קיבלת את הרעיון הזה בראש להיות צלם? טוב, צלם הייתי כבר בחוץ לארץ, כל הזמן צלם, והגעתי לארץ, ראיתי שבתחום הזה לא היה מי יודע מה. התחלתי לצלם רבנים קודם כל, ראיתי שבתחום גם היה יותר מדי... צלמים? וגם אומרים רבנים לא כך אוהבים לצלם? וגם זה תחביב, מוזיקה זה תמיד תחביב, אז... זמרים אוהבים לצלם. אוהבים לצלם, עוד לא קיבלתי סירוב. אנחנו נראה עכשיו קטע כאן מהחנות בגלפז בני ברק, הרבה מאוד תמונות פה על הקיר של כל מיני זמרים. הבנתי שזה מוקד לאנשים לבוא, לראות, להצטלם אפילו על התמונות האלה. אנחנו נראה כאן כמה תמונות שלך פה של הצילומים. הנה אנחנו רואים כל מיני זמרים וכל מיני תמונות. איך אתה... מה זה? אתה בא להופעה מול הזמר, הזמר ככה מחייך אליך אפילו, מזהים אותך? נכון, רוב הזמן אני כבר, הם כבר מכירים אותי, מזהים אותי, אבל... ורוב הזמן על הבמה גם כן, מצלם. וואו, פריד, מרדכי כולם פה. יופי, אנחנו עכשיו נראה ברשותך את התמונות, אתה יודע, הטובות, כל התמונות שלך טובות, אבל את התמונות המעניינות של השנה. אז יש לנו את אידל ורדיגר. אידל ורדיגר עם הגיטרה שלו. להופעה בפתח תקווה. פתח תקווה. כן. ודאי אחרי שיצא שיר על המלך. זה אברהם פריד. אברהם פריד, או, תמונה מעניינת, ככה יוצאת אותו פפראצ'י מתוך ה... נכון, מראה את הקלטת החדשה שלו. מי זה? יהודה דין, בעיני האומה, עם הדינר המדובר, ככה של ישיבת הרן. נכון. דיברו על זה הרבה, מרדכי דוד, מיאמי בסוף יהודה דין מופיע. פה יש לנו דדי ויוסי גרין. דדי ויוסי גרין עבדו הרבה ביחד, ממשיכים לעבוד ביחד, יוסי גרין ודדי גראוכר, תמונה יפהפייה. ולסיום, איש השנה שאתה צילמת, הוא? נכון, נכון, הוא לא זמר, אבל הוא איש השנה. איש השנה ללא ספק, הרב אריה דרעי, עשינו עליו כתבה בתחילת התוכנית שלנו. והנה התמונה שלו ככה, מתבונן עם הפייפ, כפי שנתן איבגי צילם. נתן, שתמשיך לצלם אירועים משמחים רק. תודה רבה. נשאיר לך בהצלחה. תודה רבה. אנחנו עכשיו, כמו שאמרו בסקר, אנחנו נצא עכשיו לראות קטע קצר מתוך שיר שהוקלט חי באולפני חסידישקייט, חסידישקייט 2. יהודה דין מגיע עם השיר שובי,